בוקר טוב, קצת מצונן, בוקר של טירוף, בוקר של כיף. אני אוהב לראות את הוולוגים שלי שאני כל פעם בתקופה אחרת בחיים. מצונן, כואב הגב, דפוס, זה, לא נעים, רווק, עם חברה. אני כל כך נועש לאהבה! נראה לכם היום? לתחרות. נכון. ולעשות עם סטרלינג קעקוע. לא, איזה גרועה. טוב, הולכים לעשות עם סטרלינג קעקוע, זה לא השיא של היום. אבל השיא של היום זה שאנחנו הולכים לראות את התחרות WNBF! תחרות של WNBF, הזאתי, שחסר שם עוד המון המון גביעים. במאי אני הולך לעלות בתחרות, והנה אני עכשיו במסה, ושמן, וחולה. הולכים לראות היום את כל החבר'ה שהולכים להתחרות בתחרות האחרונה שלפני התחרות שלי, שתהיה במאי, בום, שני בנובמבר, זה היום. קצת יחוצה, שיהיה קצת אוויר לאף המצונן שלי. טוב, 40 דקות לתל אביב, כמובן, תל אביב עיר אחרה. נוסעים עם האוטו של אבא, דלקן, ניסה לעשות קעקוע עם סטרלינג, נראה איזה יופי עשה קעקוע, משם דוח לתחרות, לראות מלא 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 חברים ומלא אנשים שהם חשובים מאוד, שהולכים לראות אותם. נתנו עבודה קשה מאוד בכל הכנה לתחרות הזאת, ראיתי בדיוק מה הם עברו, אני מכיר בדיוק מה הם עברו. חלק חדשים בתחרויות, חלק ישנים ומתחרים שוב. הולכים לראות אותם היום, לעודד אותם ולהגיד להם שהם טיפשים שהם עשו תחרות בנובמבר ולא במאי כמוני. בכלל, כאילו מה אתה? תל אביב יחביבי תל אביב ושמר מהר אחרי קעקוע, שימו לב לקעקוע יפה של שמרלינג. לטס גו! הם שבץ מוחי והם צריכים ש... קונזי סטרלינג והצידנית שיש בה מלא אוכל להיום איתנו, אוניברסיטת תל אביב. הפעם זה הולך להיות התחרות פה. אני מצפה לראות את עידן צבוע יפה. פעם שמנו לב שהרבה בנות חזקות מאוד מתחרות בתחרות הזאת. בנים, אני לא זוכר כל כך מי עוד הולך להיות מהחבר'ה שלנו חוץ מעידן. סם, חנינו רחוק, אנחנו כנראה נשלם גם הרבה כסף על חנייה. תל אביב, תל אביב קלאסית, כמו שאני אוהב. אנחנו נפגש בתוך האולם. Can you shut the fuck up? אוניברסיטה שהיא של תל אביב. תראו איזה יופי שם פה. בוא נראה רציני. כל פעם מחדש זה נראה יותר טוב ויותר מגניב. אנחנו ניכנס עכשיו, נראה מה הולך פה. קבלו אותו, מה זה? מה זה הרגליים האלה? מה זה ארבע ראשי? וואי, תראו איזה יופי, דובאי. טיפים באוויר לבלוג. איפה השרירים פה? שרירים למטה. תראה, נסיים את השרירים. כן. מהוי כאלה, שלום. תאורה ממש ברורה עלייך. אין החולצה, וואי, חולצה יפה, מי הביא לך אותה? וואי, נכון. אנחנו נלך להציק לאנשים כמה שיותר. וואי, מלא זמן. מאז הוולוג הקודם, והקודם לא. אתה מתחרה עכשיו? איזה כיף. אלעד, קח אותי למקום מעניין. תספר לי איך אתה מתחרה, מה אתה עושה. מה אני אעשה? בילדינג נוער, וניתן בראש. לטס גו! וואו, מדהים. אתה גם? כן, מנס פיזיק. מה זה? איזה יופי. לי שמתי לך את כל הקופה. מי זה צ'יפ? מי זה שון? אני לא מזעזע. מהמרחוק. מה אמרת? איך קראת לי? הר. זה לא הר, זה שמן. זה שמן, נכון. זה נקרא שמן, זה לא הר. מה קורה? אני זוכר אותך, באת, התאמנת איתנו. התאמנת איתנו והיית מאוד חזק גם. תודה. כמו בוולוג, בווגאס. I did man physique, man physique. אני מקווה לא להיות גדולים מדי. אנחנו פרים ג'אג'ים. וואלה, רמה נמוכה. וואלה, לא אהבתי. עידן. עכשיו הם מראות לנו את הגיינס סוף סוף מאחורי הקלעים. ביקשת, ביקשת גיינס. יש פה תאורה פסיקית עליך, כן. עשי דברים. טו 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 טו. עם החלוק ביד. תראה לי את הגיינס. או, טבעוני. למה? אני אוהב חיות. אל תאכלו חיות, רק טבעוני. סתם, אני לא רוצה להיות מטיף. תאכלו מה שבא לכם. טוב, חשוב לדבר קצת על מה קורה בתחרויות האלה, בזמן שאני לא מסתכל על האנשים על הבמה, ואני אעשה את זה ממש עוד מעט. אני מצלם רק את החבר'ה החשובים, רק את החבר'ה שאני מכיר, ואת מי שאני רוצה שינצח. אז עידן ואופק זה קרב ממש ממש קשה. עידן, אני זוכר שהיה לו רגליים ממש ממש חטובות. לדעתי על הבמה הוא לא קיווץ מספיק. קיווץ של הרגליים הוא לא הספיק כל כך לקווץ, לא יודע למה. כל הזמן מסתכל על הרגליים שלו לראות אם הוא מקווץ, וכשהוא הסתכל הוא קיווץ, וכשהוא לא הסתכל הוא לא קיווץ. זה חלק ממש חשוב, ואופק תמיד מקווץ רגליים, כי אופק יודע שהרגליים זה הצד החלש שלו, שזה נחמד. לעידן יש סיכוי, אבל לא סיכוי גדול, לדעתי מקום שני שלישי הוא ייקח. אופק גם חזק מאוד, אבל מולו היה גם את המספר 90 ומשהו הזה. הוא גם היה חזק, שער גם שם עליו את כל הקופה, בגלל שהוא היה חטוב מאוד. שוב, רגליים, רגליים, רגליים. כולנו מכירים את הדבר הזה פה. ממש מקווה שעידן ייקח פה מקומות טובים וחזקים. להתבאס, הרוטינה שלו פסיכית, כמובן שהפוזינג שלו הכי טוב שם מכולם, וזהו, זה הולך להיות מעניין בהמשך. יש בנות, יש בנים, יש בדי בילדינג, יש מלא כיף. שימו לב מה אני רואה פה בכניסה לשירותי הנשים, תקשיב לי טוב, אתה מטורף.
אימא, לא. זה אמיתי. What the fuck? שוב אנחנו כאן ליד שירותי הבנות, ואנחנו מסתכלים על גיינס של גברים. Let's go, יריב. Oh shit. עצרנו פה מופע ראווה משלב. עולים כל הפרויים, עוד מעט אליפות עולם, עוד שבועים אליפות עולם. Let's go. תחיל להפציץ. תהיו מעודכנים, תעקבו אחריו, ואתם תהנו מההפתעות. נכון, פעם זה היה מחילת נמלים, עכשיו זה כן פליטים. אני יכול להיות טוב, לא? תגיד משהו ממש מגניב. משהו ממש מגניב. זה העורך שלי ישיר. נו מה, סיימת העורך כבר את הסרטון? תראה לי את הזה שלך? גם מה? בייספס, משהו, לא יודע. שולבול. איפה רז? רז, אני בא איתך. ביי רז. ביי. שלום לכולם. הלכתי תחרות של WLF. לא. תגיד משהו. אני צריך להתקרב למצלמה אבל כדי לדבר. מעניין איך אני אעשה את זה עם זה, כי יש לי פה מיקרופון, אני יכול לדבר רגיל בלי להתקרב למצלמה. זה בלעדי מה שקורה פה. אנחנו נראה אותך גם על הבמה, אבל רציתי לתפוס אותך גם לפני. אני מאהב באישה הזאת. אתה מאהב בה? יואו, תגיד לו שאתה מאהב בה. שימו לב, תראו. כולם פה סאבים לערוץ שלי, כמובן. צהר סוכר! כל מי שתראו כאן על הבמה עובדים ומגיעים לתוצאות באופן טבעי, מה שהופך את מה שתראו כאן היום לאתגר הרבה יותר קשה. יש לנו בתחרות הזו 120 מתחרים, הם פה מאחורה, בואו ניתן להם מחיאות כפיים. שיפוט בפיתוח גוף ובכל הקטגוריות האחרות הוא שיפוט סובייקטיבי. אין לנו יכולת לכמת בצורה מדויקת, זה לא זמן, זה לא מרחק, ולכן יש מספר שופטים. השיפוט יש לו מספר פרמטרים, כל פרמטר מקבל ניקוד, בסוף סוכמים את הניקוד, די בנקודה אחת יותר כדי להכריז על מנצח או על מנצחת. קחו את זה כספורט, מה שאתם רואים מרחוק זה לא מה שהשופטים רואים מקרוב, השופטים מיומנים, יש קו אחיד לקריטריונים. אז לפעם האחרונה בואו נאחל בהצלחה למתחרים שלנו. מה אתה אומר על הטירוף הזה שהולך פה? וואלה, סבבה, נחמן טוויטו לוקח פה את כולם. אחלה, נחמן טוויטו, מי? די, נו. צוויתי? צוויתי? מתנדלים! ידעתי שתגיד. פיצה האט לא ממומן. יאללה, מהר, תתפשט פה מהר. 82, אופק! זוהי תגובתי לטירוף שקרה פה עכשיו. בוקר שאחרי התחרות, תור קהל, כן, כן, בתור קהל, כי אני שמן כרגע, איזה יופי, שמן וסעיר. בונזי, איך היה לך בתחרות? היה כיף מאוד. היה כיף, היה מגניב, היה טירוף, היה מעניין. הבנות נתנו הופעה מטורפת, הבנים נתנו הופעה עוד יותר מטורפת. אני לא זוכר איך קוראים לו 64, אני מדבר איתו, ואני לא זוכר איך קוראים לו, דני? אני חושב שקוראים לו דני. אין לי מושג איך קוראים לו, אבל הוא היה מטורף. הוא היה מטורף, הוא הביא רמה הכי גבוהה בארץ, עובדה שהוא זכה בבאדי בילדינג. אם אתם רוצים באמת לראות אימון שלי עם דני, זה מאוד מעניין לעשות איתו אימון. תרשמו לתגובות. ואם הגעתם עד לכאן כמובן בסרטון הזה, לעשות פלינג, סאב לערוץ, תודה רבה לכולם, אני אוהב את כולכם. התחרות הבאה היא התחרות שלי. בונזי הולכת להיות בקהל ולצעוק. לא, אני הולכת להיות. תוכלי להיות איתי במאחורי הכללים חד משמעית. עוד חצי שנה, אני אפגש עוד חצי שנה חברים, ולוג הבא עולה עוד חצי שנה. תם, יאללה שבוע הבא כמובן. תודה רבה לכולם, להתראות.